במקרה של דימום מוחי או חסימה המונעת אספקת דם למוח, מתחיל להתפתח שבץ מוחי, הכולל הרס ונזקים של הרקמות. טיפול חירום מיידי יכול לסייע מאוד להפחתת הנזקים של השבץ. על הטיפול בשבץ מוחי בסרטון הבא. עם תחילתם של הופעת הסימנים בשבץ מוחי חריף, קיימת חשיבות עליונה להגעה לקבלת עזרה רפואית. ככל שחולף הזמן, הנזק במוח הולך ומתפשט ונעשה בלתי הפיך. מבחינת הטיפולים הקיימים כיום בעולם, ישנם שני סוגי טיפולים. הטיפול הראשון זה הטיפול שאושר ב-1996 בארצות הברית, בו בעצם מוזרק חומר ממיס קרישים דרך הווריד, והחומר הזה אמור להמיס את הקרישי דם. המגבלות העיקריות של הטיפול הזה אינן בחלון הזמן הקצר בו ניתן לתת את הטיפול, זאת אומרת שמרגע הופעת הסימפטומים רק עד 4.5 שעות מתחילת הסימנים. המגבלות האחרות אינם שקיימים חולים שיש להם הדוויית נגד, כמו חולים שנוטלים כדורים להפרעות קצב בלב וכן הלאה וכן הלאה. מגבלה נוספת שהוא אינו עוזר בחסימות של כלי דם גדולים במוח, אחוזי ההצלחה שלו מאוד נמוכים, ולשמחתנו משנת 2006 גם זה אושר תחילה בארצות הברית, בארץ רק בשנים האחרונות. אוכל טיפול בשבץ מוחי חריף כאשר הגורם הוא חסימה של כלי דם גדול במוח, הטיפול הוא באמצעות צנתור. החולה, לאחר כמובן שביצע את ההדמיה המתאימה במיון והתקבלה החלטה על סמך תוצאות ההדמיה שקיים אזור שניתן להציל אותו ברקמת המוח ושקיימת חסימה של כלי דם גדול, החולה מורדם ומונשם בחדר צנתורים, דרך המפסעה מועלים קטטרים עד לגובה הצוואר, משם קיימים שולפים שונים בשוק אשר מועלים לכלי דם החסום במטרה לשלוף את הקריש דם החוצה ולפתוח את הכלי דם החסום למוח ולנסות להציל כמה שיותר רקמת מוח. חשוב לציין שהזמן הוא מאוד קריטי וחולים שמגיעים בזמן וככל שיותר מוקדם, סיכויי ההצלחה בכל טיפול שלו יהיה אינם גדולים יותר. כמובן שלאחר הטיפול שמבוצע לחולה, אם זה דרך הווריד או דרך העורק, החולה מתאשפז ביחידה לטיפול נמרץ ל-24 שעות. לאחר מכן מתאשפז במחלקה הנאורולוגית, שם מבוצעת סדרת בדיקות על מנת לנסות ולגלות מהו הגורם לשבץ המוחי. למשל, מבוצע אקו לב, לראות האם קיימות בעיות לבביות הגרמו לשליחת תסחיפים למוח. מבוצע דופלר קרוטידים, זה בדיקה להערכת אורכי הצוואר, האם קיימות יצירויות, ובדיקות דם שונות על מנת לראות אם ישנן בעיות קרישיות. כמובן שברגע שמתגלה בעיה מסוימת, החולה מטופל בהתאם, אם זה באמצעות טיפול תרופתי, במקרים מסוימים טיפול ניתוחי וכן הלאה.